אחרי הזמנה דרך האפליקציה עם התשובה של שופרסל for you שעלה לי 119 שקל בארוחת קומבינה משפחתית. מה? קצת הכל מייל חדש בג'ימייל. כזה עושה בעיות.
האחרונה, זה לא נותן להגיד מהאפליקציה. מיץ ענבים יש לכם היום? יש במכונה? מצוין. מיץ ענבים. לא צריך. שלום, עשיתי הזמנה, טוב, מצוין, תודה. שיפצו פה את השירותים, בצפה. פה צפת מים רצינית. ליד השירותים יש לכם הצפת מים. תודה. פה שיפצו פה יפה.
אני צריך לשטוף. בגלל שלפעמים מביאים את השתייה בכוסות שמזמינים ארוחה במקום, במכונה, הבאתי בקבוק ריק, כל המיץ ענבים שאני אקבל, אני אשפוך לתוך הבקבוק, אני יכול לקחת תקרוי הביתה. שלי? תודה. עכשיו בכל זאת לקבל מגש חלק אני אוכל פה. עד השתייה. לא נורא. תודה. עד הרי תבין. זה גם שלי? לא. לא. לא, רק זה. שתייה קיבלתי בכוסות, אז אני אשים אותה לתוך הבקבוק. טוב. אני אומר מה קיבלנו. קיבלנו הרבה רטבים לדעתי. קיבלנו נקניקיות, קיבלנו בטל וצ'יפס כרגיל. רטבים ירדה, אבל נראה לי לא הביאה הרבה. עוד רכבים אחר כך בקשת לי. אני אשים בפנים גם עוד שתי טבעות בצל. שימו הרבה בצל, תודה. שימו רוטב רפאים. Okay.
ברביקיו. וקטשופ. טעים. יותר עסיסים ממקדונלדס. אמרתי גם רנץ. כוכבי רנץ. שניצלים. תורת כוכב. טעים. אוכל עוד המבורגר. לא, נאכל קודם. נערבב רוטב ולפעמים קטשופ ונאכל נטעם את הנקניקיות. יאללה. אני מת על רוטב ולפעמים. קטשופ, איפה קטשופ? קטשופ. מערבב לראות אבל לפעמים עם קטשופ. נקניקיות מטוגנות, זה טעים. טעים.
איתם נקניקיה עם רוטב ברביקיו, שאני גם מאוד אוהב. יש לכם רוטב טאקוס? כבר אין יותר? היה. הרוטב ששמים בספרדי, בהמבורגר הספרדי. אני יכול בבקשה לקבל רוטב חריף, עוד רוטב חריף? פעם היה להם רוטב טאקוס, הרוטפים היו שמים בהמבורגר הספרדי. זה רוטב סודי שרק מי שפעם עבד בבורגר אנחנו מכיר. כאילו רק מי שעבר בבורגן שיודע שיש להם את זה, כנראה שעכשיו כבר אין להם. סופ טעים. אוי, תודה. שוקרן יא עזיזי. ניתן את הרוטב החריף. אפילו הוא לא באמת חריף, כן? אני שותה סחוג, אני... זה לא באמת... זה פיקנטי, זה לא באמת חריף. אבל טעים. מאוד טעים. אך, משהו משהו. יש לי גם את הכוכבי רעל, שכחתי. גם כוכבי רעל. זה בעצם שניצל. שניצל. זה כמו שניצל הקפוא שמוכן, שקונים בסופר. זה לא היה חלק מהדיל, לא הייתי קונה את זה, לא הייתי משלם על זה. נשמור אחר כך. טוב. נכין לי עוד המבורגר, עוד לחמניה. שמו רוטב חריף. נשים עוד שתי טבעות בצל. פעם אני אשים שני רוטב ברביקיו. נגוון. נגוון עם רטבים. נשים שני רוטב ברביקיו. נזל לי כמו שקרה לי בזד בורגר. הכל נזל לי על היד בזד בורגר. לא פישלתי עם הנייר של החמניה, הכל נזל לי על הידיים. אז פה אני נזר יותר. אין פעם. צריך עוד רוטב. עוד לפעמים בקצ'ופ.
ארוחת קומבינה משפחתית כוללת שני, בעיקרון, שני המבורגרים גדולים ושני המבורגרים קטנים או מנת ילדים. מה שאני אוהב בהם בבורגראנץ' כל הרטבים האלה שבמקדונלדס הם במקדונלדס לוקחים על ידי תוספת תשלום כל הרטבים האלה גם אפשר לבקש עוד אם נגמר לא נראה שזה הכמות הזאת לא תספיק לכל הצ'יפס והטבעות בצד אני אבקש עוד והם כמובן ניתנו בחינם מקדונלדס כל רוטב קטן, קופסה קטנה עוד קטנה של עוד רוטב ברביקיו עוד איזה 2 שקל אני עכשיו אוכל במקדונלדס על הרטבים אני משלם לשם על האוכל ושם המבורגר יבש ברמות, אז חייבים לשים מלא רטבים. טוב, אני אשתה קצת מצנבים שקיבלתי חלק מהדיל בסדר, טיפה מדולל בסדר, לא מתוק מדי שמו קצת, אבל נראה קצת יותר מדי מים שמו במצנבים הזה במכונה יש מאוד קצת רטבים אחי, אפשר עוד קצת רטבים? אלף האים קטשופ ברביקיו וואו, תודה אחי, תודה וואו, תראה כל מה רטבים הוא הביא לי וואו וואו, מטורף מקדונלדס כזה כזאת כמות רטבים של אלף פעמים וברביקיו אלף פעמים אין אבל כזה כמות של ברביקיו תראו לה עוד איזה עוד 20-30 שקל תודה אחי, תודה שוקרן, יעזיזי יעזיזי אומרים, נכון? שוקרן תודה מה? לא יודעת מלא
נשארה לי עוד נקניקייה אחת וטבעות בצל. לא נזל לי על היד כמו בזה בורגר. וואו, נשאר לי הרבה צ'יפס וטבעות בצל, כוכבי ראנץ' והמבורגר ילדים. כל צ'יפס עם הרוטב החריף. ואני ארוז לכל, אם יכול להיות. טבעות בצל. שתי טבעות בצל נשמור של ההמבורגר, נאכל עוד טבעת בצל. Thank you.
נקיות, נקיות, מהבית, שהבאתי מהבית. קרח. בנייר שנייר יספוק את השמן, אני אקח את כל הקופסה של הארוחת קומבינה הזאת. ניתן לאישה גם לאכול ומה שלא מוכן להקפיץ בציץ. האמת אף פעם הוא לא טעים, אם אוכלים אותו אחרי חימום, אם לא אוכלים אותו ישר שולחן מהקיפסר. לסגור שהעדים יצאו, שהוא לא יהפוך למאסטיק, שהוא לא יהפוך לסמרטוט. זה ההמבורגר, ילדים. וכוכבי איראן שם. עשינו אותם, עשינו אותם ביחד הולכים לשקיס כאן. ותבין, גם הנערוז אני צריך לאכול את כל הקיפס הזה שנשאר. ב-19 שקל דרך מועדון שופרסל פוריו לבעלי כרטיס האשראי של שופרסל. פיות, סכום, מלח. הנה, אתה מלח ביחד.
לתפור את המנה. אלה אנחנו נשים ביחד עם כל הרכבים. זה השתייה, עכשיו אני צריך לארוז את זה. את השתייה, זה מה שנשאר מהאוכל. הייתי בקבוק ריק מהבית. היה של ספרינג. מה ששתפתי אותו. יש אותו 4 כוסות במכה. על החלפת כוסות לבקבוקי שתייה הם כמובן גובים תוספת תשלום, חבל לשלם מזה סתם. לזרוק.
הדופק של הבקבוק שקצת וקום, שלא ידלוף כלום. יש לי תיק קירור ששומר על הקור של השתייה. יש טרמוס עם קרח שבאתי מהבית. כל זה נשים קצת קרח גדולה. הבאתי מהבית. השתייה שפכתי בטעות. נעים לי אשר מלוכלך, אני רוצה, לא ירגישו הייתי פה. לא ארגישו הייתי פה. Mm-hmm.